מדינה ישראל חזקה, תודה לאל, אנחנו יודעים, וצריכים לעשות את הכל שהיא תישאר ככה, ולתרום כמה שיותר, שאנחנו רואים שאם אנחנו לא נהיה חזקים, ואנחנו לא נדאג לעצמנו, אף אחד לא יציל אותנו. שמי אורי צוהר, נולדתי ב-1924 בבוקרשט, להורים שעד היום אני מתגעגעת אליהם. אבי התנדב בהרבה מסגרות שהיו קשורות לארץ ישראל. קראנו תמיד בעיתון מה שקורה בישראל, בפלסטינה. כשהחלטנו לעזוב, זה היה די קשה, אבל הייתה החלטה. ואבא מאוד דחף אותי, למרות שהיה מסוכן, שכל הגבולות עברנו בלתי לגלי, לא חוקי. אבל הוא ידע שהעתיד של היהודים זה ישראל. הגעתי ארצה ב-48, באתי קלנדסטינית מרומניה, אחר כך עברתי, מה שכל העולים החדשים עברו. השתדלתי לפנות את עצמי. היות שאחותי וגיסי היו באיטליה והיו עשירים, אנשים עמידים, ותרמו לקרן היסוד, דרכם יכולתי להכיר ולהתרגש כל פעם מחדש על העבודה שקרן היסוד עושה למען המדינה. לפני שנתיים השתתפתי בכנס של קרן היסוד שהתקיים בירושלים, וראיתי מה שהם מסוגלים לעזור. ביקרתי בהרבה מוסדות שבלי קרן היסוד אולי לא היו מתקדמים, וכל האנשים האלה היו סובלים עוד יותר. אם מדובר על צעירים ממשפחות מסוימות, אם מדובר בעולים חדשים, בסטודנטים, בכל מקום איפה שהם נגעו, נתנו רמה אחרת לחיים שלהם. באיזה יום מקבלת טלפון קרן היסוד ומודיעים לי שיהיה יום יזכור לאחותי וגיסי ז"ל בבית הכנסת הגדול בירושלים. קיבלתי גם רשימה מאוד יפה של אנשים מחוץ לארץ שתרמו אחרי מותם, זאת אומרת ירושה במדינת ישראל. זה דבר מאוד יפה שעשו. החלטתי להוריש לקרן היסוד הודות לכל הדברים שראיתי במו עיניי, וראיתי את העזרה הענקית שאנשים נזקקים מקבלים בארץ, ואני חושבת שזה צריך לדרבן את כל היהודים לתרום לאנשים שכל כך זקוקים לתרומה הזאת וכל כך עוזר להם.